אבל עם הפסקה כל כך קצרה, לפחות תצטיידו במשהו לשתות, במשהו לאכול, שתוך כדי השיעור תוכלו לתדלק, בסדר? זה גם לא מפריע לי מישהי קמה בשיעור לשכן ללכת לעשות לעצמה כוס קפה, כי אנחנו זקוקות לזה לפעמים. טוב, אז אנחנו ממשיכות בספר עזרא, כי אימת שירה עליי, אמרה לי, אנחנו נתחיל בכוח, אז התחלנו. הדפים שחילקתי... כתוב למעלה עזרא, והדף הזה. עשינו 15 צילומים, חייב להיות מזמין לכולם, פלוס הדפים. יכול להיות שהיום נסתדר בלי תנ"ך, עם הדף מקורות, אז כדאי שלא נתעכב בגלל תנ"ך. לא עד כמה נספיק, יש לנו 3/4 שעה היום. זה לא בטוח אם נפתח תנ"ך או לא, פשוט נראה את נספיק. המקור הראשון בעצם שייך לפרשת השבוע שקראנו, פרשת יורדות. יש לנו את הסיפור של יצחק, שעוד מפני הרעב הולך לגרר, וחושש לאשתו, אומר אחותי היא, עד שאבימלך רואה אותו מצחק עם אשתו, אז הוא אומר, אז כן אשתך, אז היא לא אחותך, למה אמרת? מסתבר, אומר הרמב"ן, שיש לנו פה דגם במיקרו, בקטן, לכל הסיפור שאנחנו בעצם עוסקים בו, גלות בבית והגאולה ממנו ובניין בית שני, עם הקשיים בדרך, כל זה מופיע לנו בקטן באופן סיבי בסיפור של יצחק בגרר. בואו נראה את הדברים. רמב"ן. אבל נתחיל מהפסוק שגם כתבתי אותו בדילוגים. אני כותבת בדילוגים לא רק בגלל שלפעמים רואים דף עמוס מדי, זה מעייף עוד לפני שהתחלנו ללמוד, אלא גם בגלל שיותר בטוח מצד שמירת קדושת הדף, אם לא כתוב פסוק שלם. פסוק שלם גם לדעות המקילות חייבים לגנוז את הדף. כשזה פסוק לא שלם, אז יש דעות שאומרות, לא חייבים לגנות, אפשר לשים במחזור נייר, בסדר? אז לכן אני מעדיפה לעשות דילוגים, לא כי אני רוצה להיות יותר תמציתית מהתורה או לצנזר אותה או מיני דברים. ויהי רעב בארץ, וילך יצחק אל אבימלך, מלך פלישתים גררה. וירא אליו השם, ויאמר אל תרד מצרים. אומר רמב"ן, אם אומרים לו, אל תרד מצרים, הוא רצה כן לרדת למצרים, כמו שעשה אביו אברהם, שעשה שם גם עבודה רוחנית וקידוש השם וניסים שהיו לו, רצה גם כן. אז למה לא? וטעם המניעה, למה הוא היה מנוע מלרדת, הטעם של זה, הסיבה, אמרו רבותינו, אתה עולה תמימה ואין חוץ על הארץ כדאי לך. אנחנו רואות עכשיו דוגמה לזה, שהעברית המסורתית יכולה להיות שונה מהעברית המדוברת. המילה כדאי בעברית שלנו, פירושה משתלם לי או לא משתלם לי. ופה אנחנו רואים שהמילה כדאי, איך נפרש אותה? אתה עולה תמימה ואין חוץ לארץ כדאי לך. ראוי, מתאים, מתאים לך, נכון? זה לא מתאים. גם אברהם אבינו, אין סוף למעלותיו. שירה, אם תרצי לעשות לי נחת, אני כבר נותן שיעור פה על אברהם אבינו, וואי, אני אתענג. אברהם אבינו, איזה מדרגות, תחשבו גם, אני אומרת ממש במילה. אמן. מצד השכל, אמונה ברורה, מובחנת, במופשט. כולם אומרים, אי אפשר לעבוד משהו מופשט, צריך משהו שורים בידיים. והוא אמונה במופשט, שיא הפילוסופים, שיא השכל הפועל והמבין והמעמיק. ומצד הרגש, שיא האהבה. ומצד המעשה, שיא הנתינה. אדם שכל מקום שנשים את האצבע, מחשבה, הרגשה או מעשה, הוא שם בשיאי על. ואף על פי כן, אברהם יש רעב יוצא לחוץ לארץ, יוצא למצרים. יצחק, שבכתובים אנחנו רואים פחות את הסיפורים עליו, רואים אותו פחות פעיל, אבל הוא נעקד על גבי המזבח, הוא עולה תמימה, הוא אין שום אפשרות שאדם שנעקד אל השם יצא לטומאת ארץ העמים. כמה שארץ כנען באותו זמן נמצאים בשבעה עממים ומקולקלים
ועוד לא קודשה וקדושה, לא של עזרה, לא של עולי מצרים, לא של עולי בבל. בכל זאת, בכל זאת, לצאת לחוץ לארץ? לא. אז זו סיבה אחת, למה השם אמר ליצחק לא לרדת למצרים, אלא לגרר. גרר, ארץ פלישתים, עדיין בגבולות הארץ. ולדעתי, שורה שנייה ברמב"ן, נכלל עוד, יש עוד סיבה, והוא רמיזה בעתיד. ידוע שהרמב"ן פיתח בעקבות חז"ל בראשית רבה, פיתח שיטה שלמה שרואה במעשים של האבות דגם שיפותח בהיסטוריה הישראלית. אנחנו נרחיב בזה דרך הדוגמאות. יש פה רמיזה בעתיד, כי גלות אברהם אל מצרים מפני הרעב, רמז שיגלו בניו לשם. אומר הרמב"ן, אנחנו יכולים לראות אחד לאחד את הפרטים ולראות את הדמיון. אברהם יורד למצרים מפני הרעב, בניו גלו לשם, יעקב ובניו הגיעו למצרים מפני הרעב. המצרים לקחו את שרה בזמן המיקרו ובזמן המקרו, גם כן התעניינו בבנות, הן כשהייתה גזרת על המיילדות להמית את הזכרים, אומר להם פרעו וכל הבת תחיון, והן כשהייתה גזרה לכל העם לזרוק את התינוקות ליאור, אז היה לזרוק את התינוקות הזכרים. בבנות הם היו מעוניינים, או מצד האריות והתאבות, או מצד שהם ראו איזה כוחות יש לעם ישראל, שהם אמרו, הנשים האלה, שישה בקרס אחד, ויחד עם זה, וישרצו, פרו וישרצו, בירבו ויעשו. שלום לכם. שלום, שלום. תודה רבה. תודה רבה. היה מרתק. נשייה טובה. וירבו ויעצמו, כשיודעים, אפילו היום על שלושה ילדים אומרים הרופאים, תעשו דילול. דילול עוברים בבטן, ואז נולדו שישה בקרס אחד, וירבו ויעצמו. גם רבים, אבל גם חזקים, גם עצומים. אז המצרים רצו את הנשים הישראליות לעצמם עם כאלה כוחות חיים, שאנחנו נהיה כאלה גדולים, חזקים ורבים וכל היכולות האלה. אז את הנשים רצו, הנה עוד הקבלה. המצרים פרעו לוקח את שרה אליו, ובמיקרו, במקרו, המצרים מתעללים בזכרים, רוצים לראות את הזכרים, אבל המקוות לשמור לעצמם. אברהם יוצא ממצרים ברכוש גדול, אומר רמב"ן, זה היה נס. כי אף על פי שנתנו לו מתנות עבור שרה, זה אחותך, אנחנו נותנים אותה למלך, אז נותנים מה שנקרא קודשת האישה. ועכשיו שאנחנו בעצם, שרה לא נשארת בידינו, ובכלל שיקרת אותנו וזה לא. בכל זאת, כל המתנות שנתנו נשארו לו, והוא עולה ממצרים ברכוש גדול. אז זה ממש, אומר רמב"ן, זה נס, נס שלא לקחו בחזרה. אז זה במיקרו ובמקרו, בני ישראל, מצרים ברכוש גדול, ביזת מצרים וביזת הים, ויש ממה לבנות את המשכן וכולי וכולי, ויש ממה לעשות את העגל לצערנו. טוב, אז ממש הקבלות, מעשי אבות סימן לבנים, לא כמו שאולי מלמדת המורה או הגננת שלא בקיאה ברמב"ן, מעשה אבות סימן לבנים זה איזה דגם עבורנו מוסרי. תראו איך אברהם יכניס אורחים, ככה גם אנחנו נכניס אורחים. אתם מרשות לי להתעכב עוד שנייה, לעשות עוד פעם סוגריים? כן. בעיתון, שאני חושבת שהוא מצוי בבתים, עיתון מקור ראשון, יש כמה מוספים, ואחד מהם נקרא שבת, יש שם דברי תורה. וקראתי שם את דבר התורה על פרשת השבוע בעניין פרשת וירא. ואני מוכרחה להגיד לכם, לא צריך להיזהר ממי לומדים תורה. יש לפעמים נטייה להלביש על האבות את המדרגות שלנו, ואתם לא מבינים למה, מה קרה? למה? אז מה היה כתוב שם? בכתבה הראשונה במוסף שבת, יש מישהו שכותב את כל ספר בראשית. הוא פוסט דוקטורנט, הוא מרצה במקומות, בסדר? אז הוא כותב, למה? ואתם יכולות, אם אתם קוראות את העיתון הזה, אם יש לכם את זה עוד בבית, אתם יכולות להסתכל ולראות שאני אומרת מה שכתוב שם. אברהם שהכניס את האורחים, איך אנחנו לומדים? באיזה מובן מעשי אברהם הם סימן עבורנו? כי איזה דברים גדולים היו שם, באיזה מובן?
תראו שבאופן קבוע הוא נטע אשל בבאר שבע. מה זה אשל? אומרים חז"ל, ראשי תיבות של אשלה, שתייה לינה. הוא גמל חסד גם עם האנשים ההפיכים לו ביותר, כמו התפילה על אנשי סדום. אפילו בזמן שהוא היה כל כך כאוב מהברית מילה ובגיל מבוגר וכחום היום, אפילו אז הוא לא ויתר על הכנסת אורחים. מה היה כתוב שם בדבר תורה של האדם הזה שמלמד? לא הוציאו אותי, יודעים איזה מישהו שולי שלא מכירים אותו. מה הוא כותב שם? העול של אברהם נפתח לאורחים אולי בגלל כאב המילה, אולי בגלל שהוא כאב לו, אז כשאתה במצב כזה ירוד, אתה חושב על הכאבים של אחרים ועל הקושי של אחרים. מה זה קשור לאברהם? הוא כל הזמן הכניס אורחים. הוא נטע אשל, הוא גמל חסדים. הוא... אלא מה? אנחנו רואים שם שאפילו בזמן ברית מילה, אפילו שם הוא לא לקח לעצמו היתרים, כשכל אחד היה אומר, מותר לך פה לעשות לעצמך איזושהי הפסקה, לטפל בעצמך, אפילו אז לא, אז הוא אומר, העול של אברהם נפתח או בגלל כאב המילה, או בגלל צער הבדידות. למה אברהם פועל? צרכים פסיכולוגיים כמו של כולנו. אנחנו רוצים להזמין אורחים לשבת, די, כמה אתה יכול לעשות על בעלי ובעלי, אנחנו כל השבוע ביחד מדברים, קצת לגוון, קצת להזמין אורחים, זה יעשה לי יותר נעים. כאב המילה או צער הבדידות. שנבין, אנחנו באמת נמצאים במקום שאנחנו צריכות לבחור ממי ללמוד תורה, ואני לא אומרת, אל תלכו לבחור, כמו דת אישה, מאחת ההתנחלויות משלנו, שהלכה ללמוד תואר שני במכון של הקונסרבטיבים בשכטר, בגלל ששם התנאים לעשות תואר היו יותר נוחים עבורה. אני כבר לא מדברת על זה, אני אומרת כבר, מה שנקרא העולם האורתודוקסי, כמה יש את המקומות שאומרים, מי שנבחר להיות אבותינו, מי שכל תפילת 18 מתחילה, משבחים את השם בזה שהוא עשה לנו את אברהם, יצחק ויעקב, בזה שהוא התגלה אליהם, בזה ש... רגע, אנחנו עוסקים בשבח של השם, לא? שלוש ברכות ראשונות בתפילת 18 זה משבחות את השם. למה מזכירים את האבות? כי דרך האבות אנחנו יכולים בכלל להבין, לראות מה זה אלוקות שמתגלה בעולם הזה. אז במקום לרומם את המושגים ולרומם, וממילא לרומם את החיים שלנו, את הרצונות שלנו, את היומיום שלנו, את היכולות שלנו לעשות חסד. תשמעו, אנחנו ממש יכולים לעשות ניסיון. יושבים וקוראים סתם עיתונים בזמן ששותים את הקפה, כמה כוח נותן לנו להמשך היום, או שלומדים על האבות, כמו שצריך ללמוד עליהם, וכמה כוח נותן לנו. בשבת היה היורצייט של הרב חרלאפ. הוצאנו מהארון ספר על הרב חרלאפ, רק להתחיל את היום בזמן שאני שותה איזה משהו כי אני מיובשת מהלילה. להתחיל את היום בלקרוא כמה דברים, איפה שנפתח לי, הרב חרלאפ, איפה שנפתח, לא משנה. תחושה של מפגש עם גדלות נותן אנרגיות, נותן כוח, נותן מרץ, נותן מוטיבציה. נכון. אני עם אותו גיל שלי, עם אותם כוחות שלי, עם אותו מצב גיל שלי. שם הספר? שירת הים. אבל האמת זה... ים זה ראשי תיבות יעקב משה, השם הפרטי שלו. וגם היו הולכים אליו כל שביעי של פסח לשיר אצלו שירת הים. אז זה שם עם כפילות. שירת הים על שם משהו שבו היה נאספים עליו בני ירושלים. וגם השירה של חייו, יעקב משה, זה שירת הים. בסדר, אז אני רק אומרת להיזהר איפה לומדים ומה לומדים. איך לדעת מה לבחור? בדם ברור. להיזהר, אז קודם כל אפשר לשאול באופן יותר ספציפי. אם רוצים להתעניין. ושנית, אפשר גם לראות, פותחים כתבה, ומבינים מה המטרות של מי שלפנינו, האם הוא רוצה להרים אותנו לעבוד או להוריד את האבות אלינו. נפגשים, קצת רואים שם גם ספר. בסדר, אז אנחנו חוזרים. אנחנו רואים פה שאברהם, אני זוכרת איך הגענו לזה, הגננת לימדה אותי בגן, מעשה אבות סימן לבנים, זה כאילו תסתכלו עליהם ותלמדו מהם. אבל הרמב"ן אומר, זה סימן כי באופן מדויק, ההיסטוריה שלנו נרמזה במה שקרה לאבות בחייהם. ואותו דבר אנחנו רואים בסיפורי בית שני, אבל על יצחק. נמשיך. שורה שלישית ברמב"ן. לכתו של אברהם אל אבימלך לא היה גלו, כי היה יושב שם ברצונו. אם נפתח חומש, נראה שאברהם מגיע לאבימלך, בגלל, אומר רש"י, הכרכים חרבו סדום ובנותיה,
ופסקו עוברים ושווים, ואברהם לא מחפש מקום, יודעים, להסתדר, להיות מסודר בחיים. הוא מחפש לקרוא בשם השם. הוא צריך לשבת במקום מרכזי שיעברו אנשים דרכו. חרבו הכרחים, זה כבר לא מקום מתאים, אז הוא הולך למקום שיש שם אנשים, אז הוא הולך לגרר. אז אי אפשר להגיד שאברהם בגרר זה דגם לגלות שתהיה לעם ישראל. כי כשאתה בוחר להיות שם, אז זה לא גלות. גלות זה משהו שאתה מגיע שם בעל כורחך. זה שלפעמים אנחנו נשארים שם, זה באמת בעיה גדולה מאוד בתודעה, בהכרה שלנו, מה ענייננו. אבל לכתחילה, מפני חטאינו גלינו בארצנו, זה לקחו אותנו מהבית. בסדר? אז לכן אברהם באבימלך זה לא דגם. אבל יצחק, אבל ילידתו של יצחק שם שורה רביעית, הייתה מפני הרעב, כמו שבפסוק שכתבנו למעלה. וזה ירמוז בגלות, כי גלה ממקומו בעל כורחו, והלך אל ארץ אחרת. עכשיו אנחנו מתחילים לראות את ההקבלות. והנה היה גלותו ממקומו אל ארץ פלישתים, שהיא ארץ מגורי אביו, וירמוז לגלות בבל, שהוא מקום מגורי אבותם שהיו באור כסדים. יצחק גלה למקום שאבא שלו ישב שם, כמו שאמרנו, כשחרבו הכרחים. עכשיו, איך הוא הולך, לאן הוא הולך להמשיך לקרוא בשם השם? בחר בארץ פלישתים, אז ארץ מגורי אביו. הוא הלך לשם, בני ישראל, בגלות בבל. בעצם חזרו למקור, לשורש, משם באו אבותם, תרח, אברהם. באו משם, ושם עושים איזושהי עבודה שרמב"ן לא מפרש מהי. מה המשמעות שלי, דווקא במקום ששם האכיל הכל. שם נאמר, מבואת לך לך. הוא לא בעל בעצם. כאילו, תמיד יש איזו נטייה לחזור לאיזה מקום שהוא לא הלך לך. כאילו, אם גם בגלות חזרנו בסוף לאותו מקום שממנו אברהם מגיע ויצחק, כאילו, לא? יש איזה מקום בכלל שהוא... אני, אם הבנתי את שירה, אני קצת מפתחת את הדברים שלך, שאולי זה חלק מהבסה הגדולה של החורבן. הרי חלק מתפקידנו זה באמת להיות אבלי ציון בירושלים, נכון? כל מנחם אותך, אומרים בכל שבעה. אתה אבל, אבל אנחנו קבוצת תמיכה, כולנו אבלים. אבל כולנו, כולנו אבלי ציון בירושלים. אז בעצם אנחנו צריכים לחוש ולבנות בתוכנו, יחד עם השמחה על הגאולה, יחד עם השמחה על ההתקדמות, יחד עם זה את האבל על הדברים שלא לא כמו שצריך להיות. רק בואו נסתכל כמה היו מלחמות פנימיות בנושא הזה של הבחירות, כמה הן לא היו נקיות מיצרים של שנאת חינם שהיא מדברת על הבחירות בירושלים. הצנת לחינם שהחריבה את ביתנו. צריך להתאבל, להתאבל. כל כך הרבה דרך עשינו, ועוד השטן הזה מרוקד בתוכנו, בסדר? להתאבל ולעשות, אבל עכשיו מדברים על להיות אבלי ציון בירושלים. אז אומרת שירה, כשאנחנו בעצם חוזרים למקום שהיינו, אבל השם אמר, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. זה מגדיל את האבל, זה מגדיל את הצער, שבעצם אנחנו חוזרים, כאילו לא נאמר לנו, לך לך. אוקיי, תודה. זה אפשרות לראות את זה ככה. כי באמת הרמב"ן לא אומר מה המשמעות, רק אומר מה הדמיון. כן, הם לא בחרו ללכת לשם. אז דבר אחד... היא ללכת למקום שאני מכיר, ואגב... אני כבר קשה להוציא אותה משם, אפילו... כן. נכון. אולי, אולי בגלל שאתה... אבל גם מאמריקה קשה להוציא, ולא היינו שם אף פעם. זה לא בגלל שהיינו שם. כן, עברו הרבה שנים, גם אם אתה... עברו הרבה מאוד שנים, הם לא זכרו את הרחובות, הם לא זכרו את השפה. עברו הרבה מאוד שנים משם. אבל זה מעניין, מעניין לחפש את המשמעות. בינתיים, אני סיכמתי, למי שרוצה, את האחד מול אחד, בכתב ידי, מתחת למקור של הרמב"ן, אפילו לא צריך לעבור, אבל אתם יכולות להציץ בינתיים, אחד מול אחד, יצחק מול גלות בבל. נמשיך. ודקי הגלות הנזכר, ירמוז למעשה יצחק, איזה עוד הקבלות אנחנו רואים, כאשר לא לקחו אשתו, את רבקה לא לקחו בסוף, את שרה כן, את רבקה לא. ולא היה לו שם רק, אלא הגלות והפחד. הוא גלה ממקומו, והוא פחד שיקחו את אשתו, אז חמור, זה גם רע מאוד לחיות בפחד. קראתי בעיתון, אתם לא תאמינו, אתם לא תאמינו, שיש נשים, 20,000 בשנה בארצות הברית, 20,000 נשים, סליחה שאני מרגישה כל כך חופשי לדבר איתכם, אם תגישו שאני יותר מדי מתפרסת, תגידו לי ואני אהיה יותר צמודה. אבל הבוקר קראתי את זה.
20,000 נשים בשנה בארצות הברית קורטות שדיים בריאות, כי הן לא יכולות לספול את הפחד שלה אם יקבלו סרטן השד. מה? גם בארץ. לא, רק אם את נשאית. לא, קורטות שדיים בריאות, כי הן לא יכולות לחיות את הפחד. פחד זה דבר רע. זה לא נורמלי, זה פחד בלי אמונה, זה פחד בלי פרופורציה, זה פחד של למה את מסיקה לעצמך. נורא, מזעזע. רגע, עוזרות לעצמם את זה או הולכות לאן? הולכות לרופא. כי הצינות והוא מוכן. והרופא מוכן, והרופא מוכן כי משלמים לו. כי האישה חותמת שזה ברצונה. לא יאמר. טוב, בקיצור. אז יצחק היה לו... סליחה, אני רואה שעכשיו אני לא מצליחה להחזיר את הקבוצה למקום. יצחק היה לו רק הגלות והפחד, אבל לא באמת, לא באמת פגעו באשתו. ולעומת זה איסורים כמו שזה באמת. ולעומת זה אם אתם רוצות, עכשיו הוא מביא את השלושה דברים על יצחק, ואחרי זה שלושה דברים על עם ישראל. טוב, אז נקרא את זה כמו שהרמב"ן אומר. לא לקחו את אשתו. רק היה לו גלות ופחד, שזה רע מאוד, אבל יותר קל מאשר שבאמת פוגעים בך ובאמת מתעללים בך. ומתחילה אמר אבי מלך בצו מלכותי, הנוגע באיש הזה ובאשתו מות יומת. לא רק שלא לקחו את אשתו, עוד היה לו שמירה בחוק. היה כאילו דבר המלך בעדו. ולימים חזר בו ואמר, לך מעימנו. ואחרי כן, שוב פעם רצה להתקרב אליו, חזרו אליו בברית. חזרו אליו ואמרו לו, בוא תעשה ברית, ראינו כאילו כי ממך ותכרות לנו ברית. עד כאן יצחק עם הזיגזוגים ביחסי אבימלך ויצחק. ובגלות בבל, וכן גלות בבל. גלו שם מפני זלעפות רעב. יצחק בגלל רעב הלך לגרר, ההליכה לבבל הייתה יותר מאשר רעב. היה חורבן, היה ערבוב העמים שהבבלים עשו. אבל הנסיבות היו נסיבות שיש שם רעב. גלו שם בנסיבות של רעב, ומעט היותם שם לא עבדו ולא עינו אותם, כמו שלא לקחו את רבקה לארמון המלך. זאת הייתה גלות, אבל בתנאים כאלה שבסוף לא כולם רצו לעשות את השינוי ההיסטורי ולעלות. אבל היו גדוליהם שרים במלכות, ועכשיו התפנית. הלו. לא, עוד לא, עוד לא התפנית. ואחרי כן אמרו, בצו מלכותי, כמו שהצו מאבימלך, כל הנוגע באיש הזה ובאשתו מות יומת, צו מלכותי בעד יצחק, כאן יש צו מלכותי בעד עם ישראל, שאמרו, מי בכם מכל עמו, יהי אלוהיו עמו ויעל, שזה הצרת כורש. על זה הסתכלנו בשיעור שעבר, זה היה מזמן, אחרי שלושה שבועות, על הצרת כורש הסתכלנו בשיעור שעבר, וזה ציטוט מהצרה. זאת אומרת, גם לא הראה, אולי הם לא התעללו בהם, וגם עוד היה צו מלכותי באדם. והזהירו עליהם שרי עבר הנער והפרחות. ואז תפנית, ואחרי כן ביטלו הבניין. בפרק ד', שרי יהודה ובנימין, עוד לא הגענו לזה. אבל שרי יהודה ובנימין מבטלים את הבניין, ונוצרת הפסקה. היום אנחנו נגיע גם לנושא הזה של הפסקה מכיוון אחר. ואחרי כן חזרו ונתנו רשות בבניין, וזה בפרק ו', שעוד פעם בנו. בהתחלה בנו מזבח, בנו יסודות, ואז המלך כורש, שאומרים חז"ל, נקרא כורש על אותיות כשר. הוא היה כשר בהתחלה, אבל החמיץ, ככה עם המילה שמשתמשים, הוא החמיץ, שביטל את ה... אתם מבינים שבפרס לא מבטלים רישיון, אנחנו רואים את זה מהחשברוש. מה שכתבת אתה לא מבטל, אבל כאן אמרו לו, היהודים יהיו עצמאים, יפסיקו לעלות לך מיסים. אוי, זה כבר, זה כבר אי אפשר לסבול, ביטל את ההצהרה שלו. ואחר כך זה חזר, ממש אבותינו, איך להגיד, חיו בקטן את ההיסטוריה של כל עם ישראל. מה שמראה שהם באמת אבות, הם באמת חוו אותנו, הם חוו את מה שאנחנו עברנו. רואים את זה גם במקומות אחרים בהיסטוריה. למשל, חז"ל מתארים את הצרעת של מרים בצבעים מאוד קודרים, מאוד קודרים, מה היא עברה. אנחנו מבינים שהיא הייתה מנהיגה של עם ישראל. מצד אחד, שבט לוי היה פטור מעבודת פרך. מצד שני, בתור מנהיגה, היא לא תחוש מצוקות איומות כמו אנשים שהיא מנהיגה אותם, שהיא מלמדת אותם בתורה.
היא לא תחוש. אז דרך הצרעת שלה, חז"ל מתארים חוויות מאוד קשות שהיו לה, כדי שהיא באמת תחוש כמו, אז המנהיג בקטן חש דברים כמו צון מרעיתו, האבות ואנחנו. אני חושבת שאם נעמיק במעשה אבות סימן לבנים, אפשר עוד שני דברים להגיד. למה זה צריך להיות ככה? מה זה תורם לנו שזה ככה? דבר אחד, שכמו שאומרים חז"ל ששרה בארמון גדרה את עצמה, לא התפתתה בשום פיתויי הארמון. היא לא מוכנה שיגע בשום גבר זר חוץ מבעלה. ובטח הבטיחו לה וכל מיני דברים שהיא בחיים לא ראתה שיש שם בארמון במצרים. שום דבר, היא גדרה את עצמה. כל בנות ישראל גדרו את עצמם כשהגענו להיות לא זוג במצרים, אלא עם שלם במצרים. הרי זה מדהים, מנתת שערי טומאה, ויחד עם זאת בעריות אין מה לדבר. אישה אחת חטאה, וזה גם כן היה בטעות, שנכנס גבר זר אליה, והיא חשבה שזה בעלה. היה סיפור כזה שחז"ל מספרים. כן, שלומי בדברי. פעם אחת זה קרה, וגם זה לא ברצון, בטעות. וזה כשעם שלם מבחינה מספרית, ושקוע בממתת שערי טומאה, אבל בעריות, בעין שומר על עצמו לגמרי. כל זה בזכות שרה. אפשר להגיד כמו כן, שכשיצחק עובר את המהלך שאנחנו עברנו, עם הטהרה של יצחק, עם להיות עולה תמימה של יצחק, עם להיות מחובר לרצון השם, זה נותן לנו כוחות. אנחנו, אתם יודעים, לא עמדנו במשימה כמו שיכולנו. אם היינו עומדים במשימה כמו שאפשר, היה כבר בית שני הופך להיות גאולה אחרונה. אנחנו נביא גם על זה מקור ונרחיב על זה. אבל לא זכינו, אבל יכול היה להיות יותר גרוע. כי בכל זאת עלו אנשים, בכל זאת עלו מנהיגים בראשינו, בכל זאת קרו דברים, בכל זאת בנו מזבח והקריבו עליו קורבנות. זאת אומרת, הדבקות של יצחק בשם נותנת לנו כוח. דבר שני, זה מראה לנו שההיסטוריה לא מקרית. כמו שיצחק, כמו שאנחנו, קרא לנו ככה וקרא לנו ככה, אם כל זה היה כבר קודם אצל יצחק, סימן שבאמת זה לא קרה כי אנחנו, כי היה פוליטיקה, כי היה... הכל נרמז מראש, כי יש תוכנית אלוקית להיסטוריה. מאוד מאוד מרגיע גם כשהתוכנית היא קשה. מאוד מרגיע. אם אפשר להוסיף משהו קטן, בפתח. אם אני חוזרת לפחד, כן. שהיה ליצחק, כן. אז הרבה פעמים אנחנו יודעים שפחד זה כפרת עוונות. כאילו, אני לא יודעת מה היה זה, אבל מי שחווה פחד זה ממש כפרת עוונות. נכון מאוד, נכון מאוד. ועדיין, יהודי אנשים שהגיעו לבבל, יש את הקשיי הגירה של מהגרים, פתאום מאיפה נתפרנס, וליד נגור, וכו' וכו', והכל מחדש. אבל חוץ מהחששות וכו' וכו' וכו', וגלות, ואתה לא במקומך, ואתה בטומאת ארץ העמים, חוץ מזה לא פגעו בהם, כמו בגלויות אחרות, עם הפוגרומים ועם ה... כל הסיפורים, כל הגלויות, היה חג הסיגד, לא יודעת, אתם עשיתם משהו בחג הסיגד. אני הלכתי ליום עיון במכון מאיר, וגם שם הסיפור, את הגופות של היהודים, היו זורקים בחיות טרף ביער, במקום לתת להם קבורה, במקום של קבר שאפשר לבוא בו. אז בקום כל, זה גם פגיעות אמיתיות ופיזיות, ושם זה משהו ביותר קל. משהו, היותר קל עשה יותר קשה את העלייה לארץ. היותר קשה של השואה עשה יותר קל את העלייה לארץ. אז מה קל ומה קשה? תלוי בנקודת ההסתכלות. והערה אחרונה על ה... בסוגיה הזאת של מעשה אבות סימן לבנים, מה נרמז ומה לא נרמז? מה מופיע בהקבלה הזאת, מה במראות ההיסטוריים של בית שני נרמז בחיי יצחק? והשאלה העיקרית היא מה לא נרמז, מה לא מופיע פה בתוך הטבלה הזאת, בתוך ההשוואה הזאת. ההשוואה פה זה לבית שני. אז כשמדברים על בית שני, נרמז,
התנאים הנוחים. נרמז הצהרת כורש. נרמז שכורש ביטל את הצהרתו. נרמז שאחר כך חודש הרישיון ובנו את כל הבית. לא רק את היסודות, בנו את כל הבית. בעצם בקיצור... אולי לא נרמז, כאילו אם הבית באמת זה הבית האחרון. אני אגיד במילים אחרות, לא נרמז אנחנו, הבחירות שלנו, לא נרמז אם אנחנו נעלה כחומה ואז זה יהיה הגאולה האחרונה, או שאנחנו ננהג בעצלנות, זה ביטוי של הכוזרי, שאומר הפסוק הזה משיר השירים, פשטתי את כותנתי איככה את בשנה, מדבר על היהודים כשהיה הרישיון של כורש לעלות לארץ, ובגלל עצלנות, הרבה מהם יותר מדי נשארו בבבל ולא עלו. הוא אומר, עצלנות אחרת לא הייתי מעיזה להגיד דבר כזה. זה לא נרמז במשוואה, כי הגויים הם יותר כלי, נגיד כלי משחק, כלי פעולה, כלי שמשתמש בו השם להרצת ההיסטוריה. אז מה יהיה ומה הם יעשו, זה יותר דבר ש... אפשר להגיד, נקבע מראש וכבר נרמז על זה עם יצחק. אבל אנחנו לא כלי בידי ההיסטוריה. אנחנו המניעים את ההיסטוריה. כמו שכתוב בצורה מאוד מפורשת בספר נפש החיים של רבי חיים מוולוז'ין. זה ספר קבלי. לא, אבל כשהצצתי בהתחלה, ראיתי שההתחלה לא רק מובנת, אלא גם מאוד מאוד חשובה, מאוד חזקה. הוא אומר, הכל אנחנו פועלים. הכל פועלים. נראה לנו שטיטוס החריב את המקדש, יצאה בת קול ואמרה, קמח תחום תחנת, מקדש שרוף שרפת. מקדש שרוף? אבל הוא הצית את הגפרור. אבנים, לא גפרור. הוא עשה את זה, המקדש לא היה שרוף. לא, לא, אבנותינו שרפו כבר את המקדש, אז הוא היה זה שבפועל, איך להגיד, שם את האש בזה, זה לא משמעותי. במשמעותי, מה שאנחנו עושים זה המשמעותי, זה מניע את ההיסטוריה. אז בתוך הטבלה הזאת מעניין לראות לא רק מה מופיע, אלא גם מה לא מופיע. מעשי הגויים שקיבלו אותנו ואחר כך הרשו לנו, ואחר כך ביטלו את הרישיון, אחר כך חידשו את הרישיון, כל זה דומה למעשים של הגויים של אבימלך עם יצחק, עם הזגזוג שהיה שם. אבל אנחנו זה לא נקבע מראש. מראש נאמר לנו בתורה מה מצופה מאיתנו, מי אנחנו, מה מקומנו. זה נאמר לנו מראש. אבל איך נגיב, זה הבחירה שלנו, ולכן זה לא כתוב. אז זו סוגיה אחת. אם יש לכם כוח לעוד רבע שעה? לעוד סוגיה? בסדר. סוגיה שנייה, שאני גם ארצה למצוא בה ככה איזה משמעות רוחנית, אבל לפני כן נראה טכנית מה קרה עם השנים, אנחנו ניקח את זה מתוך רש"י הראשון בספר עזרא, גם כן בדילוגים. מה היה שם? מה סדר הזמנים? גם מי שלא אוהבת היסטוריה, מאוד צמצמתי ולא להתייאש. יש גם למטה ציור, אז זה יהיה בספר. תחילת סדר ספר זה קראו. לאחר שנהרג בלשצר, מלאך דריו השמדיך בלשצר נהרג, הוא חשב שהוא ספר נכון 70 שנה, הוא הוציא כבר את כלי המקדש וחגג איתם, הוא נשב פילגשיו באווירה ממש הפך מקדש ואז יצאה הכף יד, כתבה את גזר דינו על הכותל, באותו לילה הוא נהרג והמלכות עברה מבבל לפרס ומדר. לאחר שנהרג בלשצר, מלך דריווש המדי. ולאחר מיטת דריווש, מלך כורש זה, מלך פרס, שנתן את ההצהרה. ובשנת אחת למולכו, הושלמו 70 שנה לפקידת גלות בבל. מאיפה ה-70 שנה? בשבוע שעבר, לא שבוע שעבר, שיר שעבר, ראינו שדניאל אמר, בינותי בספרים את עניין ה-70 שנה. היה צריך להבין, היה צריך להתעמק וללמוד, זה לא פשוט. דניאל תתרקטט. אם תרצנה לראות, כן? זה לא פשוט. אז ה-70 שנה של כורש, שנתן את ההצהרה, זה 70 שנה מיום שגלה יהויקים. תסתכלו למטה, גלות יהויקים, למטה יש קו, 70 שנה עד הצהרת כורש, בסדר? 70 שנה. שאז חזרו ישראל מגלות בבל לארץ ישראל, ובאותה שנה, בשנת אחת לכורש, יסדו ישראל יסוד בית המקדש, וצרי יהודה ובנימין הלשינו עליהם לכורש מלך פרס,
וציווה לבטל המלאכה, שלא לבנות עוד בניין בית המקדש. והיו ישראל בטלים, שלא בנו הבית, כל מלכות כורש ואחשוורוש שמלך אחריו, עד שנת שתיים, למלכות דריווש בן אחשוורוש, מלך פרס, שהוא דריווש בן אסתר, תכף נחזור לזה, ובשנת שתיים למלכותו של דריווש בן אחשוורוש, התחילו לבנות בית המקדש עד אשר הושלם הבניין, נסתכל למטה בציור. מאז חורבן בית ראשון יש קו למטה, 70 שנה עד בניין הבית השני, בזמן דריווש בין אחשוורוש ואסתר. אחרי כל הצרים ואחרי הכל. אחרי כל הצרים, אחרי שהצרים הפסיקו. חורבן הבית השלמה. בדיוק. ואז יש את בניין הבית, לא רק היסודות והמזבח שהיה קודם, לפני הפסקת העבודה, אלא בניין הבית כולו בשלמות. כמה שנים הייתה הפסקה של... מצוין, כתוב למעלה 18 שנה. אבל גם קודם ה-18 שנה, בין גלות יהויקים, שנראית גם, נקראת גם גלות החרש והמסגר, ששם, איך להגיד, הפשט של הפסוקים, את מי גלו, מי זה החרש והמסגר? זה אלה שהעשירים, המני... זה כאילו בעלי המלאכה שיכולים לעשות נשים. חרש ומסגר, עובדים בברזל, יכולים לעשות נשק. אלה שיכולים לעשות נשק. אז עכשיו לא יהיה מי שיעשה נשק, אנחנו... הם בטוח מובסים, הם בטוח קנועים, הם בטוח לא התמרדו. אז הגלו את החרש והמסגר. אבל חז"ל אומרים, הרי העולם הקדום הרבה יותר נתן מקום לרוח עד, אומר הרמב"ן בדרשת תורת השם תמימה, עד שבאו היוונים הארורים, ואמרו הכל שכל, הכל רציונלי, הכל בגובה שכל אנושי, הכל בסדר. קודם העולם הכיר בעניינים, בתופעות רוחניות, קודם הכיר. אז חז"ל אמרו, החרש והמסגר, הם לא רק הגלו את האנשים שיכולים לעשות נשק, הם הגלו את החכמים, המנהיגים, המלמדים אותנו מה זה עם ישראל, מה מקומו, מהו אסון. גלות הרי זה אסון, גם אם יש תנאים טובים. זה אנשים שנקראים חרש ומסגר, כי כולם נהיים חרשים כשהם מדברים. לכן נקרא חרש, כאילו אתה לא שומע כלום, בדרך כלל אנחנו לא יכולים להתרכז שיש רעשי רקע. אבל יש משהו שנורא חשוב לך לשמוע, את לא תרגישי את רעשי הרקע, הם לא יהיו קיימים. אז זה האנשים האלה, החרש והמסגר. המסגר, מה הם אומרים? אני לא זוכרת, אני לא זוכרת המסגר, שכאילו... לא זוכרת. אני אסתכל בלי נדר לשיעור הבא, מה הצד הרוחני שנקרא חרש ומסגר. אז זה גלות יהויקים, בסדר? 70 שנה ממנה הצהרת כורש. לקח 18 שנה עד שנחרב הבית, 70 שנה ממנה בניין הבית השני. אז 70 שנה היה, אבל היה יותר מפעם אחת, יותר בספירה אחת היה 70 שנה. טוב? אנחנו רוצים לשאול, מה המשמעות של זה, חוץ מאשר לבלבל אותנו, חוץ מאשר להקשות, תראו כמה התבלבלו. דניאל אמר, בינותי בספרים 70 שנה, חז"ל אמרו, הוא לא צדק. אפשר לספור 70 שנה, מתחילת מלכות נבוכדנצר, שהוא עלה לשלטון, מאז שהוא כבש את הארץ, מאז שגלות החרש המסגר, מאז בניין הבית ומאז מות צדקיה בן אחיקם וסוף סוף סוף ההתיישבות בארץ. האחרונים ברחו למצרים. אז אפשר לספור, למה אנחנו צריכים את הסיבוך הזה? בואו נלמוד היסטוריה פשוט. יש תאריך ממנו 70 שנה ומתחיל. חשבתי להגיד שאולי תשובה לכך נוכל למצוא במקום לגמרי שונה. פרקי אבות. פרק ה', משנה ראשונה, כתוב שם, בעשרה מאמרות נברא העולם. ולמה לא נברא במאמר אחד? העולם, למה לא נברא בפעם אחת במאמר אחד? היד השם תקצר, אפשר להגיד שיותר אפשר לראות את האלוקיות ואת כוחה, שבפעם אחת נעשה הכל. לא, אישה שאתם באים אליה לשבת, ואומרים לה, וואי, איך הכל? כל כך הרבה דברים אחד. והיא אומרת, כן, כי ביום ראשון הכנתי, והקפאתי.
וביום שני הכנתי ושמתי בבקר, וביום שלישי הכנתי, ובסוף בשבת יש הרבה, נתפעל ממנה. אבל אם נבוא לאישה שהיא תגיד, מה, באמת אתם מתפעלים מכל מה שהכנתי? יום שישי בבוקר עבדתי, אחר כך הלכתי לישון, שיהיה לי כוח לשבת, קראתי בשעה 3 אחרי הצהריים והכנתי את כל זה. בפעם אחת, ביום אחד, בשעה אחת, הכנתי את הכל, זה יותר מרשים. אז למה הם רוצים לראות את הפלא שבבריאה, השם ברא את הכל, הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות, ולא, במאמר אחד היה יכול לראות, ברור שהוא היה יכול, אבל עבורנו זה היה יותר מרשים, זה יותר לפגוש את כוחו. מהכתוב, יהי הכל ונהיה הכל. וואו. אלה ההורים חזרנו אומרים שם את התשובה. ליתן שכר טוב לצדיקים שמקיימים את העולם שנברא בעשרה מאמרות, ולהעניש את הרשעים שמחריבים את העולם שנברא בעשרה מאמרות. אם נסתכל יותר, הרי אפשר היה להגיד, העולם כל כך מופלא, נברא במאמר אחד, וואו, ואתה מחריב דבר כזה מופלא, מופלא? נחזור לדוגמה שהצחיקה אותנו של האישה. אתה מעיז להגיד, לזלזל בארוחה? בשבת כזאת שבאופן פלאי ולא יאומן ולא מוכר ממקום אחר, אישה תוך אחרי הצהריים אחד עשתה כל כך הרבה דברים, ואתה עוד מזלזל בזה? כשמשהו עוד יותר פלאי ואתה מחריב אותה, אתה תקבל עונש באותה מידה. או שאם אתה מקיים עולם כל כך פלאי, אז אתה יכול לקבל שכר באותה מידה. מה זה קשור לעשרה מאמרות? אלא נסביר ככה. ברגע שיש עשרה מאמרות, יש הדרגתיות. וכשיש הדרגתיות, אפשר להיכנס פנימה. ואפשר להשפיע ואפשר להשתתף. ואז אתה יכול לבחור להיות צדיק או רשע, כי אתה שותף בתהליכים, כי זה עולם שיש בו הדרגתיות. ואם אני צדיק, אז אני יכול במעשה הצדקות שלי לקדם דברים. כי זה לא בבת אחת. בבת אחת היה מגיע משיח בן דוד. לא היה לנו אפשרות להיות שותפים. אלה גרים בחברון על אף הקשיים ששם. אלה גרים על גבול מצרים על אף הקשיים ששם. שירה עושה לנו פה יום לימוד לנשים מתאמצת. ברגע שגאולה לא בבת אחת מונחתת עלינו, אז יש לנו אפשרות להיות צדיקים שמשתתפים וממנה מקבלים שכר. ואפשר גם להיות רשעים שמחריבים. או שהגאולה מתקדמת וממשיכים להכחיש ולהגיד שזאת גאולה, או שמנסים, אף על פי שאומרים שזה רצון השם, מנסים להרוס, לא רק להתחיל, אלא גם להרוס ולהתנגד, אז זה עושה אותם יותר רשעים. ההדרגתיות שראינו במאמר חז"ל בפרקי אבות, אולי נגיד שאותו רעיון מופיע גם כאן. יש פה מציאות הדרגתית, החורבן היה הדרגתי. היה גלות יהויקים, גלות חרש ומסגר, ולקח 18 שנה עד חורבן בית המקדש, וגם אז הארץ לא התרוקנה לגמרי, ועוד היה פה יישוב, עוד היה מנהיג, גדליה בן אחיקם. שאתם יודעים, בהלכות לשון הרע מאוד ללמוד מנושא גדליה בן אחיקם. לא חשש ללשון הרע, אסור להאמין ללשון הרע, וצריך לחשוש. אמרו לו, בן לרצוח אותך? אני לא מאמין. אל תאמין, אבל תיזהר. בסדר? בקיצור, נהרג גם הוא. ברגע שדברים הם הדרגתיים, וגם הגאולה נבנית בצורה הדרגתית, יש מקום לנו. זה לא בא רק לסבך אותנו בלימוד ההיסטוריה. זה בא לאפשר לנו להיות צדיקים שמשתתפים ומשתפים פעולה. בסדר? יופי. תודה רבה. זה גם על היום. אז זה בוודאי גם על היום. אפשר לראות את זה. בוודאי, בוודאי. תחשבו רק עכשיו שהיה סיבוב שני בירושלים של הבחירות, שוב חשבנו, מה זה ירושלים? מי צריך להנהיג אותה? גם אם בפעם הראשונה אמרתי, אני מצביעה לדייץ'. אבל עכשיו יש שני מועמדים אחרים, הם לא היו מלכתחילה שלי. אבל מי אני בוחרת ביניהם? מה זה ירושלים?